את הקולות. בדיוק. ברוך השם. יופי, הרב, אפשר להתחיל. רב שמעון, אפשר להתחיל? אפשר להתחיל. יופי, טוב. נו, איך הצלחתם להיכנס לזום הזה? אני לא מבין, מה? אין אצלכם פסח? בין הניקיונות. כל הכבוד, באמת. אני אשמח. הפסקה מהניקיונות. כן, הפסקה מהניקיונות לשמוע את הרב. אז ברוך השם, באמת אנחנו נמצאים ממש בערב פסח כפשוטו. כבר מחר אנחנו נבדוק בעזרת השם את החמץ. יום רביעי ערב פסח, ליל הסדר קרב ומתקרב. ואני מניח שכולנו באמת עסוקים בכל ההכנות הנדרשות, וההכנות הן מרובות עד מאוד. שמעון, אני אשמח לשתף, אם אני יכול להיות גם כן, לשתף דף. רגע, אני אעשה. אז תוך כדי, הנה יופי. רגע, אני עושה מיוט לכולם. כן, אפשר לעשות, אני אפתח. הרב, לא שומעים, תפעיל את המיקרופון. עוד רגע אני רק אנסה לשתף, אז אני אפתח את זה. רגע אחד. בינתיים 30 משתתפים, בינתיים 31. רגע, בואו ננסה לראות, הנה הצלחנו, ברוך השם, יופי. אז אנחנו עוד רגע נראה, יופי, מצוין. אז אנחנו מתכוננים באמת לליל הסדר ולדברים, וההכנות הן גדולות ומרובות, ואשריכם קודם כל באמת שהצלחתם. אני בקושי הצלחתי להגיע ולהיכנס, אבל החשיבות היא גדולה. ואני רוצה לדבר קצת באמת על איזושהי נקודה שקשורה לליל הסדר, שבדרך כלל בה יש איזשהו לפעמים פספוס, למרות שהיא הגדולה אולי מכל הנקודות שיש בליל הסדר. ומה שקורה זה שאנחנו מלאים באמת בהכנות ובטרחה ובעבודה, ומי שמכין ומארח בבית שלו, מי שהולך ומסייע ועוזר, וההכנות החל מלנקות את הבית ואיסור חמץ ובל ייראה ובל יימצא, וכן, באמת אנחנו באיזשהו סוג של מרוצח בימים האלה. יש סיפור מפורסם על איזה רבה, שבערב פסח הוא ישב בחדר שלו וסוף סוף הצליח לתפוס כמה דקות כדי להכין את ההגדה, כי מי מצליח להכין את ההגדה? אנחנו מכינים את הקני דלח, ואנחנו מכינים את האטריות שקשורות לפסח, ואנחנו מכינים את המרק, וכל אחד עם החרוסת שלו, וכל הדברים האלה, מכינים את כל הפסיליטיז מסביב. אבל מה עם הפסיליטיז הרוחניים? כן, זאת השאלה הגדולה. מי יוצא רגע לתפוס את ההגדה, ולעבור ולשאול מה אני עושה פה, ומה אני שואל פה, ואיך אני מצליח לתפוס פה, וזה לנכדים, ואיך אני תופס פה את הנינים, ואיך פה אני תופס את הבנים, ואיך פה אני תופס את הצעירים והמבוגרים, כלומר, יש פה איזשהו משהו שמרוב ההכנות מסביב מתפספס. אז זה אדמו"ר ישב ממש בערב פסח, כמה דקות, כמה שעות לפני כניסת החג. פתאום הוא שמע איזושהי מהומה בבית שלו, הוא היה סגור, ספון בחדרו. הוא שומע רעש ומהומה, והם מתחילים לצעוק אחד על השני, וצרחות וצעקות, כי ידוע לכולנו שהשטן מקטרג לפני דברים גדולים, ולכן בערב פסח השטן מוסיף ומנסה לקטרג ולגרום למהומה תמיד בתוך בתי בני ישראל, לפני האירוע הגדול של ליל הסדר. ולפעמים הוא מוסיף לזה את הרעב, שאנשים לא יודעים מה אפשר לאכול, ואת העייפות ואת הפריקה של כל הימים האלה של ההכנה, ואז מגיע הפיצוץ הגדול הזה ומונע את אותה הכנה. אז הרבי הזה ישב ולמד, וכשהוא שומע את הצעקות מסביב, אז הוא פותח את הדלת, ופתאום הוא רואה תרנגול, תקשיבו טוב, תרנגול עם כל
גרגירים של החיטה שהתרנגולים אוכלים, רץ על שולחן הסדר. השולחן ערוך, הרבה אורחים צריכים להגיע, והכל, אתם יודעים, מסודר, והמפה הלבנה, והצלחות, והמפיות כבר הכל יפה, וכל אחד עם הכוס שלו מוכן ככה, הכל עוד נקי לפני שאנשים יתיישבו, ופתאום מישהו שכח לסגור את הלול של התרנגולים מאחורי הבית, ואחד הילדים יצא החוצה, והוא רץ התרנגול עם עכשיו היה סיים את ארוחת צהריים שלו עם הגרגירים. והתחילו לצעוק שמה. והוא צועק, ולמה השארת את הלול פתוח? והוא, למה זה פתוח וזה? עד שהרבא קם ואומר להם, תשמעו, כתוב, כל הכועס כאילו הוא עובד עבודה זרה, ואתם מדברים איתי על תרנגול של חמץ? כלומר, הרבה פעמים מה שקורה פה, שאנחנו כל הרחש והבחש מסביב, זה גדול וחשוב וזה מלמד הרבה, אבל את הנקודה הזאת שנקראת, אני קורא לזה מצוות המגיד, מצוות והגלת לבנך, יש בה משהו שלפעמים הולך ומתפספס, למרות שאור גדול מאוד מואר בזמן הזה, ואני רוצה לדבר על הנקודה הזאת, איך מנסים לתפוס אותה ולקבל אותה. ולפני כן נתחיל עם הפירקא דרבי אליעזר. הפירקא דרבי אליעזר, מי שרואה זה מופיע פה, אני קצת יגדיל כדי שתראו יותר טוב. כן, אתם רואים פה את המקור הראשון, נכון? הפירקא דרבי אליעזר, מי שכתב אותו זה רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס, שכותב את הפירקא דרבי אליעזר, הוא מחדש שם כל מיני חידושים שבאמת לא ברור מאיפה הוא מביא אותם, אבל איזשהו סוג של הערות שהוא קיבל, או במסורת מדור לדור. והוא מספר לנו על אירוע שהתרחש בליל הסדר, בליל פסח. אבל מה שמיוחד במה שהוא מספר, זה שהאירוע הזה שהוא מספר שהתרחש בליל הסדר, הוא קרה הרבה לפני ליל הסדר שלנו, עוד יומיים בלילה, והוא קרה הרבה לפני שבני ישראל יצאו ממצרים, ואפילו ירדו למצרים. והוא מתלהב ומתרגש מליל הסדר, או לפני שבכלל הוא מתרחש. וככה הוא מספר לנו, שהברכה הגדולה, שברך יצחק את יעקב עם כל המרמה שמה, ועם כל הידיים, ידי עשיו, וכל יעקב, זה קורה, רבותיי, בליל הסדר. כמובן הרבה לפני ליל הסדר, שהרי כתוב שבני ישראל ירדו 400 שנה, ואנחנו יודעים שהם היו במצרים 210 שנה כמניין רדו, ונחלקו הראשונים בביאור, אז מה זה 400 שנה? רש"י שהוא פשטן, הוא הולך תמיד על פי הפשט, אז הוא לא יכול לעגל את ה-400 שנה האלה. אז אומר רש"י, בוא נמנה אותם מלידתו של יצחק. תוספות אומרים 210 זה כמו 400, כי הם עבדו כל כך קשה. אז אנחנו מדברים פה על 400 עוד מלידתו של יצחק, ואז מספרים לנו מה קרה בסיפור של הברכה, וזה היה בליל הסדר על פי הפירקא דרבי אליעזר, כן. הגיע ליל יום הפסח. עוד רגע נשאל, איך אתה יודע יצחק, איך את יודעת רבקה, שהולך להיות פסח בכלל, שזה הולך להיות בלילה הזה? וקרא יצחק, אני ממשיך, לעשו בנו הגדול ואמר לו, בני, זה הלילה, כל העולם כולו אומרים בו הלל, לא רק שהוא יודע שזה הולך להיות לילה גדול, הוא יודע שזה הולך להיות הלילה הגדול שבו הולכים לומר את הלל הגדול, את ההלל השלם, גם בתפילה עצמה שנגיד בלילה, ורק בלילה זה יום עצמאות וכו' הזדמנות אחרת. וגם את ההלל הגדול ואת ההלל השלם שאנחנו אומרים בקריאת ההגדה שלנו, כמו שבני ישראל. זה לילה שכולם אומרים בו הלל, ותראו, ואוצרות טללים נפתחים בזה הלילה. כל האוצרות, ששם עצורים כל האוצרות הגדולים, וזה לא ממון ולא כסף ותכשיטים. האוצרות האלה הם האוצרות הרוחניים שהם באמת ממלאים את הבן אדם ומשמחים אותו ונותנים לו משמעות וערך לחייו ואריכות ימים בעולם הזה ובעולם הזה.
ימי חייך, כמו שנאמר בהגדה, בעולם הזה, כל ימי חייך, להביא לימות המשיח, לעולם הבא. אז כל האוצרות נפתחים בזה הלילה. לכן יצחק קורא לעשיו דווקא בזה הלילה. עשה לי מטעמים עד שאני בעודי אברכך. המטעמים זה אולי כנגד השולחן עורך. אנחנו עושים מטעמים, ועכשיו, ברוך השם, בנות ישראל, נשות ישראל טורחות ועושות באמת מטעמים. ורוח הקודש משיבה ואומרת, אל תלחם את לחם רעין. אני לא רוצה שמי שיקבל את הברכה בלילה הזה, שזה לילה כל כך מיוחד, והברכה הזאת יש לה כוח כל כך אדיר, שמי שיקבל את הברכה הזאת יהיה עשיו. לכן היא סדרה שהוא הלך והתעכב שם, לא מצא בדיוק את הציד שהוא חיפש. אמרה רבקה ליעקב, גם רבקה, שכולנו יודעים שהתנוססה ברוח הקודש באותה עת, ולכן היא אומרת לו, עליי קללתך בני, תלך ותקבל את הברכה. אומרת רבקה ליעקב, בני, הרי היא סיכנה אותו, שהוא ייכנס ככה במרמה לאביו. איך היא לקחה את הסיכון? אתם יודעים, כל סיכון, אתה שואל מה הסיכוי, נכון? כשאתה בוחן מה הסיכון שאתה לוקח, אתה שואל מה הסיכוי שאני ארוויח, וכמה אני יכול להרוויח. אני לא אקח סיכון גדול, ויפגע בשמו של בני, אם זה לא משהו גדול, וזה משהו גדול, מה יהיה שם? העליונים אומרים שירה, אומרת רבקה ליעקב, הלילה הזה עתידים בניך להיגאל מידי השיעבוד, הלילה הזה עתידים לומר שירה, עשה מטעמים לאביך, שהוא בעודו יברכך. כלומר, אנחנו רואים, וזה מה שמלמד אותנו על הלילה שלנו, כי יש אנשים שיושבים בליל הסדר, וחושבים, אבל במחילה גדולה, זוהי מחשבה חלקית נכונה, אפשר לומר אפילו טעות, שאנחנו חוגגים רק מאורע היסטורי שהתרחש לפני 3,300 ומשהו שנה. וזה נכון, אנחנו חוגגים ואנחנו שמחים שמתחילה היו אבותינו עבדים ועובדי עבודה זרה, וקרבנו המקום לעבודתו והוציא לנו ממצרים, ואם לא אבותינו אנחנו בנינו בני בנינו וכו' וכו'. אבל לא רק שאנחנו חוגגים מאורע שהיה והתרחש, אלא הלילה הזה הוא לילה מיוחד לפני שהמאורע הזה התרחש, כמו שאומרת רבקה וכמו שאומר יצחק, וכמו שרוח הקודש שנמצאת שם בסיפור אומרת את זה. וגם אחרי כן, אחרי שהוא מתרחש פיזית, בפועל, באותה יציאת מצרים שקרתה לפני כך וכך שנים, הוא חוזר כל לילה ומאיר את האור הגדול שלו. משל למה הדבר דומה? עכשיו הלכתי, היה צריך עוד כמה דברים, לקנות, השלמות, איזה סיר פה, סיר שם. עשיתי טבילת כלים. פגשתי שם אחד השכנים, יש לו בן, אחת הסיירות המובחרות ביותר בצה"ל. אומר לי, הרב צריך תפילה, הם נמצאים שם ממש בעומק האש. אומר לי, זה סדר שלישי ברציפות שהוא לא בבית. אמרתי לו, בעזרת השם נלמד להצלחת כל החיילים, להצלחתו, שישובו כולם לשלום. עכשיו חייל נמצא בשטח, בחושך, בלילה. הוא לא רואה כלום. הוא לא יודע, הוא שומע יריות. אתה לא יודע, מי שחווה את החוויה הזאת, יודע, אתה מרגיש ככה עוברים מעליך, ואתה לא יודע אם זה החיילים שלך של צה"ל, שנמצאים בגזרה מקבילה והם יורים לעבר הכוחות שנמצאים של האויב, או שאתה סופג עכשיו ירי מהאויב, אתה לא יודע. אז אתה לוקח את הבחור, את המטוליסט, ואתה אומר לו, תכניס פצצת תאורה למטול. הוא יורד פצצת התאורה, אמצע הלילה, חושך, ואז במשך 15-20 שניות, יש לך אור, כאילו מישהו הדליק פה איזה פרוז'קטור, והפרוז'קטור הזה מאיר לך,
ואחרי 20 שניות חושך מצרים כאילו לא היה כלום. אבל מה ההבדל אם חזרת לאותו חושך? מה ההבדל בין מה שהיה לפני למה שהיה אחרי? זה שמיים וארץ, זה עולם ומלואו. כי ברגע שנפתחו לך העיניים, אתה ראית אלה מצד ימין זה אלה ואלה מצד שמאל זה אלה, והנה העץ בראש ההר שחיפשת אותו, והנה הבית שזה האיתור שאליו אתה צריך להיכנס, והנה המקום שאמרו לך לא להתקרב אליו, והנה הטנקים שלך. למרות שיש חושך, אותה הערה שהעירה, היא פתחה לך את העיניים למרות שהוא חזר. וזה מוריי ורבותיי המשמעות של החגים שהתרחשו. בוודאי יציאת מצרים, היא העירה את אותו האור. אבל זה לא שלפני כן האור הזה לא היה, ושאחרי כן הוא הולך ונעלם. המציאות הפיזית, קודם פצצת התאורה ואחר פצצת התאורה, היא אותה מציאות פיזית. עם אותם אנשים ועם אותם ערים ועם אותם בתים ועם אותם עצים. וגם המציאות הרוחנית, קודם אותה הערה שהייתה ביציאת מצרים הפיזית שהתרחשה לפני 3,300 ומשהו שנה, היא הייתה לפני כן, ולכן יצחק ורבקה קוראים למי? אחד לעשו ואחד ליעקב לברך אותם באותו לילה, כי הוא אומר לו אוצרות נפתחים בזה הלילה. הוא לא אומר לו בעתיד ייפתחו, נפתחים עכשיו. וממילא זה הולך וחוזר בלילה שלנו. וזה חוזר בלילה שלנו, ואנחנו צריכים רק לבנות את הכלים כדי לזכות לקבל את אותו האור. הקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע את אותה השפעה, את אותו טוב, את אותה הערה, את אותה חירות, את אותה שמחה, את אותה התרגשות. וכל מה שהתפקיד שלנו זה לבנות את הכלים כדי לקבל את זה. הרי אם יש שפע ואין כלים לקבל את השפע, השפע הופך להיות פשע. בחילוף אותיות. אם אתה עומד מתחת השפע של מפלי הניאגרה, או עוד יותר מכך, מתחת לשפע של המים של מפלי האגבוסו, אתה לא תקבל את כל המים שיורדים שם. אתה תקבל רק כמה כלי אתה תשים. אם אתה תשים כלי של כוס קטנה של 200 סמ"ק, אתה תקבל 200 סמ"ק, יותר מזה לא יישאר לך. אם תשים בקבוק של ליטר וחצי, יהיה ליטר וחצי וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, יש את אותו יום מיוחד, יש את אותו לילה אדיר ומיוחד, שנקרא ליל הסדר, שכפי שראינו הוא מאיר את אותה הערה, אבל אנחנו צריכים, ואיך אנחנו בונים את הכלים? אלו הם המצוות של הלילה הזה. וכדי באמת להיות מחובר אל המצוות, צריך לעשות שני מהלכים מקבילים. קודם כל ללמוד את ההלכה, מה המצוות אומרות לנו. מה זה מצה? מה זה מצה שמורה? אז כולם יודעים, כן? איך אני אוכל אותה? איך אני אוכל אותה בהסבה? מה זה הסבה? לצד שמאל, לצד ימין. מה הגודל של הכוס? כמה כוסות צריך לשתות? כל אלה הלכות. אבל מלבד הצד ההלכתי, הפעמים ההלכתי, צריך להבין את העומק הרעיוני שנמצא ורגע להתייחד עם אותם דברים שמגיעים. עכשיו, מה יכול לקרות? כולנו מכירים את זה. הרי ליל הסדר, אתם יודעים שאת קורבן הפסח התחילו לשחוט ולהכין אותו כבר מחצות היום. ויש אנשים שבערב פסח מרגישים כמו קורבן הפסח. לך, תביא, תעשה, תנקה, תסדר. ולהוסיף לזה שאנשים רעבים כי לא יודעים, זה מותר וזה אסור ופה ושם. ואז האדם משתבש את דעתו, ובמקום להתחבר לאותן הערות, הוא בסוף מגיע, והשולחן עורך, הוא האקט המרכזי, בלי באמת להתייחד עם אותם כלים אדירים שיש לפני כן. אז שולחן עורך זה גדול וחשוב, וצריך ליהנות בו ולהתענג בו ולשמוח בו כשמחת יום טוב. אבל המצה והמרור והכורך, אני רוצה לדבר רגע על המגיד. אומר הזוהר הקדוש במקור השלישי, מצוות והגדת לבנך, אני קודם כל אומר,
מה זה והגדת לבנך? היה אפשר לומר כמו שכתוב, וסיפרת לבנך, ואמרת לבנך. מה זה והגדת לבנך? והגדת, שמעתי פעם, לא זוכר ממי. והגדת מלשון גיד. הגיד מחבר את חלקי העצמות שלנו. אם חס ושלום מישהו פה פעם חווה קרע בגיד, אם מצליחים לנתח, אז מחברים איזה חזרה אחרת, הוא לא יכול להזיז את האצבע. שלא יכול להזיז את הברך, וכן הלאה וכן הלאה. זה החוטים שמחברים בעצם את הגוף שלנו. והגדת זה מלשון גיד, אתה מחבר את בנך ואת נכדיך ואת צאצאיך, ולא רק אותם, אלא את כל מי שנמצא, ובמיוחד את עצמך. את עצמך. זה לא רק השאלה של מי איתי בסדר. הרבה אנשים עושים עכשיו בגלל המלחמה גם סדר ביחידות, בקבוצות קטנות יותר, אולי פחות מרגש ומרנין, זה לא משנה בכלל, ממש לא. כתוב אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, נכון? מצווה עלינו לספר, כי המטרה היא גם כן לחבר אותי, את כל אחד ואחד מאיתנו, לדורות הקודמים, זה הגידים, עוד גיד ועוד גיד ועוד גיד, עד לדור יציאת מצרים, עד לאבותינו הקדושים. אומר הזוהר, כשמספרים את סיפור ההגדה, והגדת לבנך, הקדוש ברוך הוא עושה דבר מיוחד. בוא נראה פה בשורה השנייה, במקור השלישי. ואחי הוא קימנה. כל ברנש, כל אדם, דאשתאי ביציאת מצרים, שמספר ומעריך את יציאת מצרים, ובהוא סיפור חדה בחדווה, עושה את זה בחדווה, בשמחה, במחילה, אבל כמה שניתן, עוד רגע אל תדאג, הקנה דלך יחכה. החצילים יגיעו, מבטיח לך הם יגיעו, אבל תעשה את זה רגע בנחת, בשמחה. זמין יהיו למיכדה, הוא מזומן, מוריי ורבותיי, למיכדה בשכינתה לעלמא דעתי. הוא מזומן למיכדי לשמוח עם השכינה בעלמא דעתי, בעולם הבא, כשיגיע לשם אחרי אריכות ימים כאן. דהוא חד ומכולה, זה השמחה הגדולה שיש. דעה שזוהי השמחה הגדולה, מה יותר שמחה מזה? אותה התייחדות עם הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא. דעה היא וברנש דחדה ומראה, כי אתה שמח בקדוש ברוך הוא, ומשבח אותו ומספר אותו בזה הלילה. אז הקדוש ברוך הוא מחזיר לך מידה כנגד מידה, ונותן לך את אותה חדווה גדולה ביותר שהוא יכול לתת, לא בענייני העולם הזה שכולנו יודעים שבסופו של דבר, עד כמה שהם משמחים, הם רגעיים. תמיד אני אומר, נראה אותך מצליח לאכול 40 יום, את עוגת הגבינה הכי טעימה, בקומה 110, 105, באמפייר סטייטס בילדינג. בפעם הראשונה זה מרגש וטעים, היא כשרה למהדרין. בפעם השנייה זה מרגש, אבל בפעם 40 שתגיע כבר למעלית ותצטרך לעלות, אתה תגיד די, כבר לא בא לי את העוגת גבינה, וגם המעלית כבר לא מרגשת אותי, וגם הנוף, נו, שוי, נחמד, יפה, באמת, אבל די, 40 יום. הבשר עודנו בין שיניהם, נכון, כמה רצו. אין באמת עונג שלם, אלא מתוך אותה דבקות. והקדוש ברוך הוא אומר שמתוך השמחה של הלילה הזה, הוא ישיב לנו בשמחה שהוא יכול לתת לנו, שזה לעתיד לבוא, הדבקות בו. למה? למה הוא מחזיר לנו בשמחה? מה קשור? מה זה פורים? למה שמחה? כי אנחנו משמחים אותו, מידה כנגד מידה. כשאנחנו מספרים שבחו של הקדוש ברוך הוא בלילה הזה, מספרים את הניסים שלו, מספרים מה הוא עשה ומה קרה, וכדי לספר מה היה, אתה צריך להבין מה היה החיסרון, ומה היה השיעבוד, ומה היה הקושי. עם המדרשים, ועם כל מה שניתן. כל אחד לפי מה שמעניין אותו, לפי מה שתופס אותו. אז קודשא בריך הוא אומר הזוהר פה,
חדי בהוא סיפור, שמח באותו סיפור כמו שלנו. בי שעתה באותה שעה, כשאנחנו מתכנסים ואומרים את המגיד, סיפור יציאת מצרים. כניס קודשא בריחו לכל פמליה דילי, מכנס הקדוש ברוך הוא את כל הפמליה שלו, את כל המלאכים. הוא שם אותם בשורות הראשונות, ואומר להם, זילו ושמעו סיפורא דשבחא דלי. לכו ושמעו את הסיפור של השבח שלי. שמי מספר אותו? דקמשתהו בניי, שבבנים שלי, עם ישראל, מספרים את הסיפור וחדען ושמחים בפורקני ושמחים בשמחה אמיתית על זה שהצלתי אותם. ואז הוא ממשיך ואומר שכל המלאכים מתאספים שם למעלה ושומעים את הסיפור שלנו, של כל בית ובית, כל משפחה ומשפחה, כל אדם ואדם. ואני קופץ קצת להמשך. וישראל בהוא סיפור היה וחילה למרעון. ככה אנחנו כביכול כמובן נותנים כוח לקדוש ברוך הוא ומשמחים אותו. כמו מלכה דהתווסף חילה וגבורתה. כמו מלך שנוסף לו כוח בגבורה. מתי? כד משבחין גבורתי. מה משמח מלכים? מה מבהיל מלכים? מה יכול להכריע מתי תסתיים המלחמה באיראן? כמה יעלה גלון של דלק בארצות הברית? למה? כי אם יצאו המונים לרחובות, ואם ימחו על הדבר הזה וזה, אז אותו מלך ונשיא שם זה משפיע עליו. וזה מצער אותו. וזה עושה אותו פחות פופולרי. והוא לא רוצה בזה. ואותו דבר מהצד השני, כאשר משבחים ונותנים לו כוח ואומרים זה ממלא מלך בשר ודם, כך להבדיל מתמלא הקדוש ברוך הוא באושר שלו כשאנחנו מספרים סיפור גבורתו, ולכן הוא נותן לנו. ואז בא הרמב"ם ואומר חידוש פלא פלאים מבהיל ביותר, מדויק בדיוק אדיר, כתוב בפסוקים, בעבור כתוב בפסוקים של יציאת מצרים, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. יש פה טעות בתורה, לכאורה. ספרי התורה של כולנו לכאורה כמובן פסולים, כי יש בהם מילה לא נכונה. מה זאת אומרת בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים והגדת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה השם לי? לך? אתה היית במצרים? בקושי לטבע אתה יכול לרדת עכשיו. מה זה אומר שאתה היית במצרים? אתה מתבלבל. היה צריך להיות כתוב בעבור זה עשה השם לאבותינו, לאבותיי. מה זה לי? ופסוק אחר אומר ואותנו הוציא משם. לא ואותם ולא את אבותינו, ואותנו הוציא משם. ופסוק אחר אומר ובני ישראל יוצאים ביד רמה. מה זאת אומרת יוצאים? מה זה פרזנט סימפל? או במתמשך? אתה לא יודע שזה היה לפני 3,300 שנה? ובני ישראל יצאו ביד רמה. כל הפסוקים האלה רבותיי הם מדויקים. הם באים לומר שיציאת מצרים זה לא רק מאורע היסטורי. פיזית זה היה מאורע היסטורי, אבל ההערה היא חיה וקיימת גם בזמננו ממש. ובלילה הזה של ליל הסדר, בני ישראל, כלומר גם אנחנו יוצאים ממצרים, ולכן ובני ישראל יוצאים ביד רמה. ולכן בעבור זה עשה השם לי, גם לי יש בחינה, ולכל אחד מהנמצאים כאן ולכל עם ישראל, בחינה של יציאת מצרים אישית שלו. ולכן אותנו הוציא משם, לא רק בגלל שאם לא אבותינו 3,300 שנה,
אלא כי יש לנו חלק ביציאה הזאת. ועל פי זה לומד הרמב"ם ומחדש בהלכותיו, בהלכות חמץ ומצה, פרק ז', במקור הרביעי. בכל דור ודור חייב אדם. ואומר פה הרמב"ם משהו שלא נאמר באף מקום אחר. להראות את עצמו כאילו הוא בעצמו יצא עתה משעבוד מצרים. נראה גם שהרמב"ם קצת התלהב, אמר פה מילים מיותרות, לשון הזהב של הרמב"ם, הבנתי. חייב אדם, תראו, להראות את עצמו כאילו הוא בעצמו יצא עתה. קודם כל, לא יצאתי עכשיו ממצרים, עתה יצאתי, עתה עם עין, מי שלא רואה, אני לא יצאתי ממצרים, וכאילו הוא בעצמו, ולהראות את עצמו. איך כתוב ברוב הנוסחים בהגדה? חייב אדם לראות את עצמו. לראות, זה לדמיין. כאילו אני חושב, כאילו. הרמב"ם לא כותב לראות, הוא כותב להראות. לפני כל כך הרבה שנים, איך אפשר לדמיין את זה, לחשוב על זה? אז לא צריך לדמיין לאחור, אלא צריך להבין שעוד רגע נסביר איך, אבל שלנו יש חלק בדבר הזה כעת. שאותה הערה של יציאת מצרים, מה זה מצרים? מצרים זה איג'פט? זה מדינה? אז ודאי שגם כן. אבל זה לא רק זה, מצרים זה המיצרים. אולי זה מיצרי הורמוז, ואולי מתוך זה יהיה יציאת, אבל המצרים זה מלשון מיצר. זה משהו שמצר על הבן אדם ומקשה עליו. כמו שאנחנו אומרים, מן המיצר קראתי יא ענני במרחביה. יש מישהו בעולם, יש מישהו מישראל שאין לו מיצר. עם ישראל לא נמצא כעת במיצר, בצרה, במלחמה. זה שבסייעתא דשמיא שאין כדוגמתה, בפילי פלאים, פלא עולמי, כל העולם עומד ומשתאה אל מול מערכות ההגנה המתקדמות ביותר בעולם, עם כל כך הרבה מעטפות ששומרות עלינו בסייעתא דשמיא האדירה. אבל אילולא זה, איפה היינו עכשיו? איפה היינו? אי אפשר לחשוב בכלל. אנחנו כעת במיצר לאומי, וצריכים לצאת ממנו, והסגולה וההערה שיכולה לסייע בדבר, זה אותו לילה. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור. שואל מאיר, איפה היה 3,300 שנה? אני מספר תמיד לילדים שלי, בליל הסדר, משתדל בלי נדר, את המדרש המפורסם שאומר שכשהיו מגיעים בלילה, ולא היו נותנים לא היה מספיק את הלבנים שהיו צריכים להכין כל יום, אז כידוע היו לוקחים את התינוקות במקום הלבנים ושמים אותם כתינוקות כמו לבנים בבניינים שלהם שם. המצרים הרשעים. אני שמעתי סיפור שמופיע בספר על השואה שכתב אותו יהודי בשם מרדכי, לא זוכר. והספר הזה אני אחרי זה יכול למצוא ולהגיד לכם בדיוק איפה זה מופיע שם. הוא מספר שבגטו קובנה, מוריי ורבותיי, לא 3,300 שנה, זה הסיפור של החיים שלנו בכל דור ודור. רק כל פעם זה משתנה בשינוי הדרך אחרת. מצר כזה, מצר כזה, מצר כזה, מצרים רוחניים, מצרים כאלה. אז בגטו קובנה ראו הגרמנים שהיהודים מתרבים. הם גזרו שם גזרה, רחמנא ליצלן, שכל אישה הרה שתוליד תינוק, ירצחו אותה ואת התינוק שנולד. והוא מספר שם שהיה זוג, שהיה נשוי 5 שנים ולא ראה ילדים, ובדיוק כשגזרו את הגזרה, התעברה אותה אישה. וידעו שיש לה תינוק ולא ידעו מה לעשות ומה להחביא, אז הם עברו לגור בתוך בית ספר מקצועי שהיו שם הרבה מאוד ילדים ומכונות ועבודה שלימדו אותם כל מיני דברים כאלה, כמובן מקום שיהודים גרו בו,
והם אמרו שבגלל הרעש של כל המכונות וכל ההתעסקות והילדים שיש שם, לא ישימו לב שנולד תינוק. סיפור אמיתי ממש. והגיע היום של הברית, ביום השמיני, ואז איך שבא המועל ומתחיל להתעסק בענייני הברית, רואים מכונית של הגסטאפו, יימח שמם, עוצרת ליד הבניין. ואז אומרים, מה נעשה? איך נמול? איפה נחביא את התינוק? לא ידעו מה לעשות. ובזכות נשים צדקניות נגאלנו ממצרים, תחת התפוח הרותיך. וגם אז הייתה אישה צדקת, האמא הזאת, איזה אומץ היה לה. היא אמרה למועל, תמול אותו מהר, מוטב ימות יהודי מימות גוי. ומלו את אותו תינוק. אני צריך לסיים עוד רגע, נכון, שמעון? נגמר כן, הזמן. אוקיי. אנחנו אולי ניכנס עוד פעם בכמה דקות. אין לי בעיה. אז כן? אנחנו אז אני עכשיו אסיים. אנחנו יוצאים ונכנסים חזרה לשיעור. נשארתם עכשיו עם המתח של הסיפור, כולם לחזור. אז נצא ונחזור לאותו אנחנו דבר, יוצאים ונכנסים חזרה באותו קישור. מצוין.